מצבה הכי חזק שבעולם עליכם למענה את התקווה האמיתית שבחיי שואב אני וארבע שעות לפני הופעת הבכורה ליווינו את אמיר בניון, היוצר הצעיר המבטיח והמוערך ביותר כיום במוזיקה הישראלית. אם את שואלת אותי נכון עכשיו, אני רוצה להיות מחר בהגרן. מות ההופעה, מיד לילה טוב, ואחרי זה לצרוח ככה, וזהו. נסענו עם אמיר לעיר הולדתו באר שבע. רק לפני שלוש שנים הוא עזב, והיום כשהוא חוזר לביקור, הוא כבר תגלית השנה של אקום, זוכה פרס תעשיית המוזיקה ומועמד לאיש השנה של ידיעות אחרונות. יוצר מכונן, זמר מצוין, גם יש לו אישיות שאני הייתי מגדיר אותה כמקסימה. לא יודע, לפני כמה זמן אני בכלל לא זוכר שהיה פה משהו. רגע, אבל עד לפני שלוש שנים עוד חיית כאן. כן, אבל הייתה תקופה שגם כשהייתי כאן לא הייתי כאן. הייתי פשוט רק בבית, ממש רק בבית, בלי איזה קשר החוצה. בגיל 16 הוא נפל לסם והתמכר להירואין. כבר חמש שנים שהוא נקי, ועכשיו לראשונה הוא חוזר לשכונה ו' בה העביר את שנות נעוריו. אני יכול להיזכר בצעקות של השכנים, שהפסיק לעשות רעש. אני עוד עכשיו שאני יושב, אני פוחד שאולי תצא לי איזה מישהי, תגיד לי בוא נער. עזוב, עזוב את הטלוויזיה, בוא תעלו לאכול קוסקוס. עכשיו ישר עם כללות. יומר! סבר. בסדר, כמובן. מה העניינים? מה שלומך? זוכר אותי? בטח שאני זוכר אותך. שאו, איזה כוכב יצאת ממשכון. מה שלומך? בסדר. בסדר? בסדר. היא הייתה גרה קומה מעליי. מה, בתוך הבניין שלי צמח כזה דבר, כאילו, זאת אומרת שגם אני יכולתי להיות משהו. וזהו, וזה פשוט מדהים גם השירים שלו, ויש אנשים שיוצאים מוכשרים מאיזשהו שכונה ככה פשוטה בבאר שבע, אבל הוא יצא משהו גדול כמו איזה, הייתי קוראת לזה מייקל ג'קסון. תענוג לשמוע אותו, ממש תענוג. ברגש, אנחנו רוקדים אותו הרבה בריקודי עם. אתה לא מתבייש, אתה מבקש ממני חתימה? בוודאי. נמרו, אתה מביך אותי. אני מעריץ מספר אחד שלו, אני חושב, בבאר שבע. יש לי חלום, בוא כמו שאני אוהב אותך, גם את אוהבת אותי. יש לי חלום, שבו את מבינה אותי ברגעים הכי קשים. יש לי חלום, ובו את ואני מתחת לחופה עומדים. עם כל החום וההרצה שאמיר מקבל, יש מקומות בבאר שבע, כמו עמיד רחוב, ששם כף רגלו לא תדרוך. זה כמו, את יודעת, זה כמו להיות אדם חופשי בתוך בית סוהר. אני לא חושב שבן אדם שישב בבית סוהר ירצה להיכנס ולעשות שם סיור. הוא יסתכל וזה לא יהיה לו כל כך מעניין. וזהו, זה עוד פעם, זה אני, זה לא המקום, זה אני. כי פה עברתי דברים קצת פחות טובים. במאבק הקשה והמתיש לצאת מהסם, אמיר לא עמד לבד. המשפחה התומכת שמאחוריו היא ללא ספק חלק מההצלחה הזו. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי כל מלאכתו אשר עשה. ההורים יוצאי מרוקו הגיעו הנה בשנות ה-50 וטיפחו כאן ארבעה ילדים. זה מזכיר לי פרק מזינזן הישיבה הזאת. את לא הולכת לשום מקום. המוזיקה המקורית ממרוקו שניגן אהב כל השנים בבית ובחפלות נכנסה כנראה למחזור הדם של אמיר. האמת היא שהרבה שמענו פה כאילו מוזיקה שהבאנו כאילו אלג'ירית ומצרית וכזה, אבל גם פופ וגם עברית, הכל אצלנו כזה מעורבב וכל אחד בחר כיוון. ‫אה,
החיבוק הזה, התל אביבי, נקרא לזה הצפוני או היפי, של איזה יוצר אותנטי מזרחי. גם האוזן שלנו התרגלה, או יכולה לקבל היום צלילים, מה שלפני 4-5 שנים לא קיבלנו. היום הצליל המזרחי הוא צליל שליט מקובל. ואמיר בניון הוא פשוט נציג הכי אותנטי שלו, לפחות כיום. מדבר על הקיפוח, הרגשת קיפוח. אני לא עברתי שום הרגשת קיפוח ולא חוויתי שום הרגשה כזאת. א', כי ניסיתי להתעלם מזה. ב', זה לא היה לידי. ג', פינקו אותי יותר מדי. תקשורת אהבה אותי, עדיין אוהבת. אין לי בעיה, מה אני אגיד לך? אני ממש מצטער, אבל אני לא יכול להגיד לך שקיפחו אותי. בצבא הכי חזק שבעולם הלחם למענה התקווה האמיתית של חיי שואל אני ממנו אני קומה ושאר כשאת תמצאת איתי בחדר רוצה לפרוט לך על מיתר לשיר לך שיר תודה לשתי ידיים איזה כיף לי, אולי אני אקשיב לכם ואתם בשירו אלא חוויתי חוויה שהייתה בשבילי משהו נדיר. הוא מוכשר, הוא מנגן גיטרה והוא פנטסטי, הוא פרפורמר, הוא כאילו שהוא נולד על הבמה. זה היה מופע מאוד טיעותי, ואני באתי עם כובע במיוחד כדי להוריד את הכובע. אז סחה ביניהם. אם רק ירצה, צופים מבקרי המוזיקה, בניון יוכל להצליח גם בחול. מה שבטוח, במוצאי שבת האחרונה בצוותא, נולד כוכב חדש. בכתבות על מוזיקאים מותר לתקשורת להיות לא אובייקטיבית? קדימה, אני מרשה לך. כוכב גדול. נכון. ענק.